אני רק מבקש שנדע בזמן ולא תקבל התראה של חצי שעה יש דיון. זאת אומרת, אם יש משהו, תגיד לנו מה סדרי הדיון ואנחנו נערך בהתאם. אנחנו נודיע בהמשך. בגדול היום הזה מ-9 להסתגויות. אני, כאשר אני יודע את סדרי הדיון היום, אני אעדכן אתכם, אתם תהיו ראשונים לדעת. כמה זמן מראש? לא חייבים יותר מחצי שעה מראש, גם לא חייבים, בעיקרון כשהם נמצאים ביום דיונים, גם לא חייבים להודיע הרבה יותר זמן מראש. אני לא אפתיע אתכם, אני לא אגנוב לכם הצבעות, אם זה מה שאתה דואג. לא, אני לא דואג משום דבר, רק אני רוצה לדעת את מה שראוי שאני יודע, אבל לגבי מה שקרין אמרה בהתחלה שלא הבנת, הטענה הייתה לא על אי נוכחותך, אלא שלא קבלנו התראה על זה שהדיון לא יתחיל בזמן. וחיכינו פה 9:40, היינו כמו ילדים טובים, וזה פשוט לא מקובל. עכשיו לא מקובל, פניתי על זה, על הנהלת הוועדה, לא גם אליך אישית, כי זה לא בסדר. חבר הכנסת סגלוביץ', הערתכם נרשמה. יש כל מיני דברים שבהם עדיף שחברי כנסת יפנו. שיודיעו לנו. נכון, יש כל מיני דברים שעדיף שבהם חברי כנסת יפנו, יעדכנו, ינהלו שיח. יש כאלו שרוצים לריב, זה זכותם כמובן, אבל זה לא קשור, אתה קבעת דיון ב-9. מה זה קשור? לא היה דיון ב-9, הבעיה היא בעיה של התנהלות הוועדה, ועל זה אני מוחה, זה לא קשור לחברי כנסת, זה קשור לניהול הוועדה. הייתה פה תקלה בניהול הוועדה, אבל אתה רוצה לדעת. תקלה, צוות הוועדה. זה בכוונה? צוות הוועדה פעל ללא רבב. תודה. ללא רבב, בלי להודיע ששחרור. ללא רבב. אתה באמת נכנסת לסרט, אבל אנחנו נוציא אותך ממנו לאט לאט. ללא רבב. אתה ביומן, הסרט יגיע. אתה תפסיק, אתה אתמול איימת עליי פעם אחת, עכשיו אתה מאיים עליי פעם שנייה. השיח העברייני הזה, אתה תפסיק. אורות, השיח העברייני. אתה תפסיק עם השיח העברייני שלך. תקשיב, זה שיח עברייני? להגיד לך למה לא הודעת. אתה תפסיק עם השיח העברייני שלך, כן. אתה תוציא אותי מהסרט. אתה יודע מה זה נקרא עברייני? אני מכיר איך שוטרים מדברים. אני לא נחקר בחקירות שלך. אתה תפסיק עם השיח העברייני. א', לא זכית. אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. זה לא שיח. תודה רבה. ועדיין אני אומר, אני קורא אותך לסדר פעם שנייה, אתה לא ברשות דיבור. אנא צא, תודה רבה. אז אצא, הוא צריך לנמק. אני אקרא לו להצבעות. אתה עם השיח העברייני הזה של שוטר שחושב שהוא מחזיק חוק נחקר ומדבר איתו, אני אוציא אותך מהסרט לאט לאט. אני לא אזכה, אתה תצא, ואתה עם השיח העברייני הזה שלך, תגיד תודה שאני בכלל מאפשר לך להמשיך לחזור לוועדה אחרי 5 דקות בדרך כלל. שיח עברייני, מאיים ואלים, חצוף שם כדוגמתו, אתה בריון, אין מילה אחרת. אתה אתמול איימת, היום אתה מאיים, לא יהיה פה הדבר הזה. אתה בריון. צא בבקשה. צא בבקשה, בריון. בבקשה בריון, צא בבקשה בריון, אתה תוציא אותי מהסרט הזה לאט לאט, צא, צא, בריון, בריון, שיח אלים ומאיים, שיח אלים ומאיים, בריון, תצא מפה, בריון, על מי אתה חושב שאתה מדבר, בריון, צא בבקשה, בריון.